מוזיקו לייף עם מיכל כספי. אנחנו נוסעים לכפר הסבא, שם יזם ראש העיר פרויקט חדש, ירוק ומגניב, שנקרא טרמפ בכפר. זה בעצם אפליקציה לנסיעה משותפת, קארפול. באפליקציה תושבי העיר מציעים טרמפים קבועים מדי יום בתוך העיר וגם לתל אביב, ראש העין וגם מקומות נוספים. אפליקציה מסוג זה יכולה לחסוך בזמן, בדלק ולתרום להקטנת פליטת מזהמים. אנחנו כמובן מברכים על היוזמה וקוראים לעוד עיריות לשקול ולפעול ליוזמות כאלה שיעזרו גם לתושבים וגם לסביבה.